צהריים טובים לכולם. קודם כל אני רוצה לשבח את משטרת ירושלים, חשיפת שני תושבי ראס אל עמוד בתמיכה שלהם בדאעש. חשיפה חשובה, עבודה חשובה מאוד של המשטרה, שבכלל בימים האלה מתוחה מן הקצה עד הקצה, עובדת קשה, מביאה הרבה הישגים, ובכלל מהשביעי לעשירי אני חושב שכולם מבינים איזו משטרה חזקה יש לנו וכמה חשיבות שאנחנו נלחמנו על תקציבים עבורה כדי שהיא תמשיך להיות חזקה ותגדל ותצמח עוד יותר. חטופים הם האחים שלנו. יש לנו את החובה המוסרית להחזיר אותם הביתה, להילחם עליהם. אבל יש לנו גם מחויבות לכלל אזרחי מדינת ישראל. יש לנו מחויבות ל10 מיליון אזרחים שנמצאים כאן, שלא יחטפו אותם ולא יפגעו בהם ולא ירצחו אותם. ולכן הדבר הראשון שחייבים לעשות זה להכריע, זה לנצח, זה לכסח, זה לעשות מלחמה שקיימת היום וצריך לומר, אבל ללכת עד הסוף כדי שנוכל למוטט את החמאס ולהחזיר את החטופים הביתה. אין כאן שום אפשרות אחרת. המחויבות שלנו היא לכלל אזרחי מדינת ישראל. ולשם אנחנו, ולשם כך אנחנו פועלים, ולזה אנחנו חותרים. חייב להגיד שבצערי הקבינט הקטן, ראש הממשלה אמרתי לו את זה גם, לאחרונה הקווים האדומים נסוגים והופכים להיות ורודים. פעם זה היה הומניטרי תמורת הומניטרי, והיום לצערי לא עומדים על העיקרון הזה. פעם הייתה אמירה דלק לא ייכנס, היום נכנס דלק. וגם בסופו של דבר העברת כסף לרשות תומכת טרור, שלא רק ש82% מהאזרחים שלה תומכים במעשי הטבח, תומכים ברצח, תומכים באונס, תומכים בהתעללות, אלא שהרשות הזאת במו ידיה מעבירה כספים למשפחות מחבלים. שהרשות הזאת במו ידיה מחנכת לרצוח אזרחים ישראלים, שהרשות הזאת במו ידיה במערכת החינוך שלה, הספרים, התכנים, המסרים של המורים שם, זה להרוג יהודים, יהודים טמאים. העברת כסף אליה זה טעות. אני מעבר לכך שאמרתי כבר שאני לא בטוח לגבי אותן ערבונות שנותנים, לא נותנים ערבונות שהכסף לא יעבור לעזה, ואמרתי כבר שאין שום חתימה אמריקאית בנושא הזה. הרי עצם העברת כסף לרשות גם היא טעות בקונספציה, ואני אומר את הדברים ואמרתי אותם לחבריי בממשלה. אני רוצה להגיד עוד דבר לגבי העניין של הצלב האדום. אני הודעתי לפנייה שלהם, אמרתי ליועצת שעמדה שלנו בשירות בתי הסוהר ובמשרד לביטחון לאומי, עמדה מאוד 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 ברורה. רוצים מידע על מחבלים, על אסירים מחבלים, שימסרו מידע על החטופים שלנו. זה הוגן, זה ראוי, זה נכון. אמרתי שהיועצת אמרה שהיא רוצה שהדרג המדיני יכריע בנושא הזה, אז נעים מאוד היועצת, אני דרג מדיני, אבל מעבר לכך, אם היא רוצה שהקבינט יכריע, אני קורא לראש הממשלה, בוא תכריע בנושא הזה. בעיניי אסור לתת פרטים לצלב האדום לפני שאנחנו מקבלים פרטים על החטופים שלנו. שאלות.